טוב, אז מה היה לנו שם? א' צדיק, כרזת בחירות לכנסת השנייה. הזמן, שנת 1951. כמעט 1,000,000 בעלי זכות הצבעה במדינה הצעירה. מהם הצביעו 690,007 איש. לכרזה יש שני צדדים. בצד ימין, האות א', מפא"י, מפלגת פועלי ארץ ישראל, שבשנים ההן שלטה במדינה ברוח הסוציאליזם. בן גוריון, משה שרת, אשכול, גולדה, מכירים, נכון? עקרונות היסוד של מפא"י היו הגשמה ציונית סוציאליסטית, התיישבות חקלאית, עידוד עלייה והגנה על העובדים היהודים בארץ ישראל. רק כדי שנהיה מרושתים, בעתיד היא ועוד כמה מפלגות ירכיבו את מפלגת העבודה. בצד השני, האות צדיק, מפלגת הציונים הכלליים. המפלגה השנייה בגודלה. סיסמתם הייתה, תנו לחיות בארץ הזאת. תומכיה נמנו עם אנשי המעמד הבינוני. היא דגלה בציונות, בכלכלה חופשית, ביוזמה פרטית ובמינימום מעורבות של המפלגות בכל מערכות החיים. נשמע מוכר? בעתיד הם יהיו שותפים למפלגת הליכוד. הכרזה הזאת, את מי פרסמה? איזה אידיאולוגיה מוצגת כאן באור חיובי ואיזה אידיאולוגיה מותקפת? בואו נציץ יחד למחלקת הפרסום והמדיה של המפלגה. אז קראו לזה מחלקת ההסברה. אתה שומע? אנחנו צריכים כרזה שתעביר את המסר בצורה הנראית לעין. אנחנו נמשיך לבנות את המדינה. יש לי רעיון. צייר לי בתים. הרבה בתים. בית לכל פועל. הנה, הרבה בתים, אדוני. זאת תהיה כרזה מיוחדת במינה. ייחודית, חדשנית, יהיו לה שני צדדים. בצד אחד, אנחנו. בצד השני, תצייר לי בית אחד. גדול, רהבתני, בזבזני, עם בורגנים, קפיטליסטים, משחקי טניס שמתבטלים כל היום וקוראים עיתון. למי יש זמן היום בכלל לקרוא עיתון? ותוסיף מכונית ספורט בחצר, ושישחקו ככה בקלילות כזאת, כאילו אין דאגות במדינה. וגם עצים וגזוזתרה ומרפסת. ובצד שלנו תוסיף עוד בניינים, ושיכון עממי. זה יוצא קצת צפוף, אז אני מקטין קצת את הבתים, בסדר? לא נורא, אנחנו צריכים לבנות פה מדינה, וזה אומר הרבה בנייה, לכל המעמדות. גם לפועלים, גם לעולים, וגם לוותיקים. בית שווה לכל נפש. יופי! ותוסיף גם 2 בנייני ציבור. העיקר שהצד שלנו ישדר יעילות, אחידות וסדר. כולנו שותפים במטרה אחת, בניין הארץ. הכרזה הזאת יצאה ממחלקת ההסברה של מפא"י, ונועדה למצביעי א'. הם רצו להראות שהם אלו שיבנו את הארץ. יבנו מגורים לתושבים הוותיקים ולעולים החדשים אשר משוכנים במעברות ובאוהלים. מצד שני, הם רצו להביע בוז לאלו שלא עושים חשבון, לבורגנים, למשחקי הטניס, לאוהבי מנעמי החיים, לקפיטליסטים. אז, בשנות ה-50, הבוחר הישראלי הבין את המסר מצוין. כמה עשורים אחרי, הכרזה הזאת מבלבלת אותנו. מכונית ספורט, כלב מחייך, אנשים נהנים, מנוחה, לכאורה, כל המרכיבים לפרסומת טובה של החיים היפים. אז זהו, שאז, כשהמדינה עוד הייתה צעירה ודלת משאבים, היה ברור לכולם, או לפחות למי שהיה קרוב בליבו לערכי מפא"י, שהגירת כסף ונהנתנות הם דברים שליליים, ואפילו בזויים, ושהערכים כמו עבודה, עמל ושוויון הם הערכים הנכונים. בינינו, איך אתה יכול לשבת על סיר הבשר כשהמדינה עומדת בפני אתגרים כל כך גדולים של התחלה? היום, כשהמדינה שלנו כבר מבוגרת ומבוססת, הרבה דברים השתנו. בתים צפופים, מרובעים ואחידים מבטון הם ממש לא החלום של זוג ישראלי טיפוסי. גם אם הם פועלים, ומכונית ספורט שחונה ליד בית גדול ורחב, זה כבר לא דבר שמתביישים בו. איפה אתם נמצאים? בצד הזה או בצד הזה? א' או צדיק?